של כל היהודים שלא מחפשים תירוצים למה הם לא מקיימים מצוות, אלא הם מקיימים מצוות. האנשים האלה שהיו טמאים במדבר, היה להם כל התירוצים לבוא ולהגיד לצערנו ולדאבוננו וברוך השם, כולנו טמאים מתים, אשראי אנוס אני לא צריך, אנחנו ברוך השם בזמננו לצערנו לא צריכים לעשות את הפסח. הם אמרו, לא, אני לא באתי לעולם הזה בשביל שיהיה לי תירוץ טוב למה אני לא עושה את הפסח. אני באתי לעולם הזה בשביל לעשות את הפסח, בשביל לעשות את רצון השם. אז זה החג של, אמנם אני מאחל בעזרת השם לכל הנוכחים פה שלעולם לא יצטרכו לעשות פסח שני ושתמיד יעשו פסח ראשון החל משנה הבאה, אבל זה צריך, פסח שני זה החג של האנשים שבאים לפה. כשבאים ואומרים, בסדר, יש לי תירוץ למה אין בית מקדש, אבל אני לא חפש תירוץ, אני מחפש בית מקדש. אז זה כל האנשים שבאים לפה. ונגיד עוד דבר, אם כבר הזכרנו את הפסח שני, יש כאלה שואלים, מה מועיל פסח שני? מה הרעיון לעשות פסח ביום שבו לא יצאנו ממצרים? אז מפסח שני, דווקא מפסח שני אנחנו לומדים שפסח זה לא רק זכר ליציאת מצרים. ודאי גם זכר ליציאת מצרים והרבה מאוד דברים אחרים, אבל לא רק זה. אלא לא רק זה, הרבה מאוד הלכות, חכמים לומדים דווקא ממה שכתוב בפסח שני על פסח ראשון. למשל ההלכה של הכורך, מה שאנחנו אומרים כל שנה בזכר למקדש כהלל, כן עשה הלל לקיים מה שנאמר, על מצות המורים יאכלו. למה הביאו את הפסוק מפסח שני ולא את הפסוק מפסח ראשון? הרי גם בפסח ראשון יש לנו פסוק, או מצות על מורים יאכלו. התשובה היא, אם זה היה מפסח ראשון, הייתי אומר, טוב, פסח ראשון, יש מצווה לאכול מצה. הבא פסח שני ומלמד על פסח ראשון, שגם בפסח ראשון המצה זה לא רק בגלל שיש מצווה לאכול מצה. וגם הפסח, פסח שני מלמד שגם פסח ראשון זה לא רק זכר ליציאת מצרים, אלא להפך, למה יצאנו ממצרים? וזה משה אומר לכל אורך הדרך, אנחנו יוצאים ממצרים בשביל לסבוח להשם. למה לסבוח להשם? מה עושה הפסח? הפסח מפלה את ישראל, כן, כל המכות זה למען תדעו כי אני השם בקרב הארץ. על פסח זה לא כתוב, על פסח זה כתוב למען תדעו אשר יפלה השם בין מצרים ובין ישראל. פסח בא להבדיל את ישראל מהמצרים, ופסח זה חג האפליה. אנחנו בעד אפליה, ופסח שני גם כן יכול לעשות את האפליה הזאת. פסח שני בא ואומר, אני יהודי. יש שתי מצוות שבאות להבדיל את ישראל מהעמים. מה שדורשים חכמים על בדמי חיי. מילה ופסח, אבל מה ההבדל ביניהם? מילה מבדילה את האיש הישראלי ואנשים אחרים. פסח מבדיל את הבית הישראלי מבתים אחרים. כן, זה פסח זה עניין של בית. אתה ובנך ובן בנך. אנחנו בית ישראלי. בית של עם ישראל, זה מה שעושה הפסח. ואם אנחנו לא עושים את זה כי יש לנו תירוצים יופי, אבל לא הבדלנו את עצמנו מהגויים. אז על הקשר הזה של הבית ושל אתה ובנך ובן בנך, תרשו לי משהו קצר בין אישית, למרות שזה אולי לא מעניין אתכם כי זה משהו אישי שלי. ברוך השם נולד נכד הלילה. בסדר טוב. אז בעזרת השם שנזכה אתה אצל אברהם, כן. אז מה? עידה זה לא עניין אישי. לא יודע אישי, ודאי, עניין לאומי, ודאי, ודאי, אז שיזכה שלעולם לא יצטרך להקריב פסח שני, הילד הזה תמיד יקריב פסח ראשון בעזרת השם, והשוכן במקום הזה, הוא יברך את האישה היולדת חננה בת עטרה ואת בנה שנולד לה במזל טוב. עבור זה יזכו אביו ואמו להכניסו לביתו של אברהם אבינו ביתו ובזמנו ולגדלו לתורה לחופה ולמעשים טובים. אמן. יהודה, בזאת כתוב שמי יודע, מי פסח שני שבעה ימים, זה גם כן עם הימים שיש בהם מעלה מסוימת. לא יודע בדיוק מה, אבל יש בהם שם. לא זוכר איתי בזוהר, לפי הקבלה. לא בפשט הראשון. זה הפשט בפסח חזקיהו. מה? זה הפשט בפסח חזקיהו. הוא עושה פסח שני. המשנה לכאורה מונה את שבעת ימים בתור אחד ההבדלים בין פסח ראשון לפסח שני. אבל זה לא ממש מצווה, אין כאן מצווה שצריכים לעשות, אבל יש בהם איזה מעלה מסוימת, קדושה מסוימת.